שוב בוקר טוב, ואיתי כבר נמצאות גפנית פרידמן שמיד תספר לנו על רעיונות למתנות לגבר בעיקר, וגם לנשים, נכון? יש פה כמה דברים שאפשר להתאים. ושלום לדולה, כרמי מרציאנו, מה שלומך? בוקר טוב. אז למי שעדיין לא יודע מה זאת דולה, תסבירי לנו. דולה זו אישה שבאה מתחום המגע, זו אישה שעוזרת לאישה לעבור את חוויית הלידה שלה הרבה יותר טוב, הרבה יותר קל. אנחנו מגיעות איתן לחדר לידה. עוזרות להן בעיסויים, בנשימות, ברפלקסולוגיה, עוזרות לבעל להרגיש הרבה יותר בטוח והרבה יותר נוח, מנסות לתווך בין הצוות לבין היולדת, ואנחנו עושות את כל מה שאפשר שאישה תצא מלידה עם חוויה טובה. יש נשים שיוצאות מלידה עם חוויות לא טובות, נכון? בוודאי, יש נשים, יש פנטזיה ויש מציאות, ולפעמים נשים מתכננות לידה טבעית ויוצאות עם ניתוח קיסרי. ויש נשים שמתכננות ככה ויש התערבויות, ואחר כך התחושה שלהן היא תחושה מאוד קשה. ולידה זו חוויה שכל אישה צריכה לצאת מועצמת ממנה. וכשאישה עוברת לידה שהיא מבחינת החוויה שלה פחות טובה, היא אחר כך נושאת את זה איתה עד גיל. וזה גורם לחשש להיכנס שוב להיריון? או שזה גורם לאיזה שהם... לא יודעת, רגשות אשם או כישלון? נשים שעוברות לידה טראומטית, יש להן רגשות אשם מאוד גדולים, הן נכנסות לחוויית האימהות, לפעמים ממקום לא טוב, הן נכנסות לדיכאון אחרי לידה, הזוגיות אחר כך יכולה להשתנות, הערך העצמי שלה בעיני עצמה יורד, וכן, לפעמים נשים אחר כך מתלבטות הרבה מאוד שנים עד שהן נכנסות להיריון בפעם שנייה, ולכן אנחנו מנסות לעשות עבורן משהו שהוא קצת יותר, שיהיה להם יותר קל לאבד את הנושא הזה. כי הרבה פעמים נשים אחרי לידה שהן רוצות לספר את זה למישהו, והאימא אומרת לה, אוי, אז מי, גם אני עברתי לידה קשה וזה בסדר, והן רוצות לדבר. ולכן אני מקימה מעגלי סליחה לנשים שעברו לידות קשות, ובמפגשים האלה אנחנו מדברות, וקצת עושות דמיון מודרך, וקצת... זאת אומרת, אם מישהו לא בחר לקחת דולה ועבר איזושהי חוויה טראומטית, או בכלל, גם אם לקח דולה וגם עבר חוויה טראומטית, יכול להצטרף למעגלי נשים. כן. כמה נשים נמצאות במעגל שכזה? תראה, אנחנו מנסות לעשות את זה בצורה מאוד אינטימית של 6 נשים, כדי שאישה שבאה ורוצה לספר על החוויה שלה תרגיש מאוד מוגנת ומאוד בטוחה. זה לא צריך להיות משהו המוני, זה צריך להיות משהו מאוד אינטימי. ושם אנחנו נכנסות באמת לחוויית הלידה, מנסות לאבד אותה, אם זה על ידי יצירה, אם זה על ידי מגע, אם זה על ידי קלפים. והתמיכה שאישה מקבלת מאישה נוספת נותן לה המון כוח אחר כך להמשיך ולבוא הביתה ולהרגיש שבעצם היא לא כישלון. ואישה, כשהיא מרגישה שהיא כישלון, היא נושאת את זה איתה לכל תחומי החיים אחר כך. ואת מרגישה שהמעגלי נשים, ראית תוצאות, ראית הצלחה, ראית משהו שיפתח אחר כך? בהחלט. תראי, הרבה פעמים בלידה אישה, במעגלים האלה, אישה מספרת שהחברה, ולפעמים בבן זוג, לא הבין אותה. לפעמים אפילו אישה עוברת לידה טבעית, ואז הבעל אחר כך מספר לחברים, אוי, הייתה לה לידה נהדרת, הייתה לידה מה זה קלה, ואומרת לו, סליחה, אני ילדתי או אתה ילדת, והן נושאות איתן את הכעס הזה. וגם דבר כזה צריך לאבד, כי כשיש איזשהו מתח בין בני הזוג, זה מביא את זה לדברים אחרים אחר כך בכל תחומי החיים. זה לא הולך לשום מקום. לא, זה נשאר כל הזמן. מה לגבי, יש לך איזה סיפור, דוגמה, ככה כמובן בלי שמות, אבל דוגמה לאיזושהי חוויה שאישה עברה, או משהו שנתקלת בו? כן, בהחלט. לא מזמן הייתה אישה שילדה לידה טבעית, והחוויה שלה הייתה מדהימה. ולפעמים בלידה אישה צריכה לעבור אחר כך תפירה, יש חתך. ובא רופא, לא חייך, לא הציג את עצמו. פשוט נכנס לעבודה ועשה את העבודה, והיולדת הייתה בלי הרדמה. והייתה צריכה לעבור תפירה בלי הרדמה, עד שהוא הבין שהיא צריכה לעבור תפירה. והיא יצאה מהחוויה הזאת כל כך כואבת וכל כך מושפלת. לפעמים בחדר לידה, הצוות שהוא עושה עבודה נפלאה, אבל לא יכול להתייחס ליולדת כיולדת מספר 1 שלו. היא עוד יולדת בצוות,
והיא הרגישה ממש מושפלת. והיא עוד יצאה סיבה, מזה... עוד סיבה לבוא גם מעגלי סליחה, וגם לפני אולי לחשוב באמת על דולה שיכולה לראות את כל הדברים האלה, והייתה בחדרי לידה כבר מספר רב של פעמים. אבל יש לכם בעיה, לא בכל בתי החולים מותר להכניס דולות היום. לצערי הרב, או לשמחתי, יש הרבה יותר בתי חולים שמאפשרים, ויש עדיין מעוז אחד שמתנגד בתוקף, וזה בית חולים איכילוב, שאני לא מבינה למה, לא מאפשר לדולות להיכנס. וזה משהו שאנחנו פשוט, הצוות צריך להבין, ובכלל, זה לא אנחנו חלילה. המילדות עושות עבודה נהדרת, ועושות עבודה מאוד קשה. רק יש עניין אחד שהוא, כל מיילדת צריכה להיות אחראית על 3 חדרים, וקשה לה מאוד להתרוצץ בין 3 חדרים. ואנחנו הדולות בעצם נמצאות עם היולדת מהרגע שהיא נכנסת לחדר הלידה, עד הרגע שהיא עוברת למחלקה. זה יכול להיות 10 שעות, זה יכול להיות 30 שעות. אותן פנים, אותו חיוך, אותו מגע. המיילדת, כמה שהיא רוצה, והן יודעות היום, הן כן בגישה טבעית, והן כן עושות עבודה, היא לא יכולה, כי כל הזמן היא צריכה להיות בעוד חדר. ואנחנו לא נמצאות שם בקטע הרפואי, אנחנו נמצאות שם בקטע הרגשי, אנחנו נמצאות שם בקטע שאנחנו רוצות לעזור ליולדת, לנשום, להרגיע אותה, לנגב אותה כשצריך, לעשות לה עיסוי שכואב לה. אתם לא עוזבות אותה גם אחרי הלידה. ואנחנו לא עוזבות אותה לאחר הלידה, אנחנו עוזרות לה בהנקה, ואחר כך אנחנו באות איתה הביתה, אליה הביתה, ואנחנו תומכות בה אם היא קצת חסרת ביטחון, או אין לה ממש עזרה. והתמיכה הזאת, זה אותן פנים שמלוות אותה מרגע שהיא בהיריון, עד הרגע שהיא מרגישה שהיא אימא, והיא מרגישה בטוחה באימהות שלה. ומאוד חבל שבית חולים כל כך גדול כמו איכילוב, שהוא, יש בו 1,000 לידות בחודש, לא מבין את הנושא הזה וסוגר לנו את הדלת, כי באמת שאנחנו לא באות להיות במקום. אנחנו באות להיות, קחו אותנו, תעזרו בנו. למה אנחנו לא יכולות לבוא ולעזור למיילדות שעושות עבודה כל כך קשה? זה משהו שלא מבין. אם הייתי מיילדת, הייתי רוצה שתהיי שם עם החיוך המקסים תודה רבה לך. הנשמה הטובה שאני כבר מכירה. רק מי שעכשיו בבית ועבר לידה טראומטית, איך יוצר קשר למעגלי סליחה? יש, השם שלי מופיע באינטרנט, היא יכולה להיכנס, אני יכולה להפנות אותה לאזורים שהיא גרה, לא כל אחת גרה במרכז, יש נשים שגם בדרום וגם בצפון עברו חוויות לא טובות, גם שם אפשר, יש מעגלים כאלה, יכולה לפנות אליי ואני בהחלט אפנה אותה לכל המעגלים שנמצאים בכל הארץ. כרמי מרציאנו. הרבה תודה ולידות נהדרות. תודה לך ובוקר טוב לגפנית.